השש בשום, כידוע הספורט הלאומי הלא רשמי של ישראל, הערב יחל טורניר שבסופו יוכרז האלופה הבלתי מעורער של ישראל. לרגל המעמד המחייב, הוצב לוח שש בש ענק בחוף פרישמן שבתל אביב. רפי ברבירו פגש הבוקר את אלוף אירופה, לא פחות, כדי להתכונן לפתיחת המשחקים. במשך שנים ארוכות, שמעון קגן היה אלוף הארץ בשחמט, עד שיום אחד נמאס לו לקטוף את המקום הראשון, אז הוא עבר לשש בש והפך לאלוף אירופה. אחרי שראיתי שכל הרוסים עם התיאוריות משתלטים על השח, החלטתי, מאחר שאני גם עובד כמהנדס, אז אשחק משחק יותר קל. שש, וואי. ושש בש, הכישרון לבד מספיק. הערב ייפתח טורניר השש בש הגדול של ישראל שיערך במשך 4 ימים, ומה יותר טוב מלהתכונן לקראתו במשחק מול קגן. 2-5. למה זה כל כך מרגש אותך המשחק הזה? בניגוד לשח, הוא מאוד דינמי. אתה יכול לעמוד מרוויח, ובמסע אחד לעבור להפסד. עכשיו הייתי בנטליה, ונתנו לי את הכבוד, למרות שאני ישראלי, להיות יושב ראש ועדת האירורים, שבוועדה היו גם לבנוני ומישהו מאיראן. תוכניתו של השש בש מצטיירת בתרבות הישראלית כמשחק של מילואימניקים, משחק חוף, לא יותר מזה. אז איך בכל זאת, קגה נסחף לזה. יש תיאוריות שזה עממי. אתה משחק גם על הימורים או... לא. אבל למשל במונטה קרלו, מי שמשחקים שם זה רוזנים, ולא נותנים אפילו להיכנס לאנשים עם מכנסיים קצרות. ואם כבר אלוף, אז לפחות להרוויח כמה טיפים חשובים. א', תלמד לזרוק טוב. יש טריקים למשל שאתה לפעמים מסיח את היריב, טקטיקת משחק, לשחק עם משקפי שמש. יש אנשים שמשתמשים בקוביות עם מגנטים, ואז יש לקובייה נטייה למספר שהוא רוצה. לכן בתחרויות, הקוביות החוקיות הן רק שקופות, ואתה לא זורק ביד, אתה זורק בקוד. בית החמש זה הבית הכי חשוב בשש בש. חמש חמש זה כבר דאבל לא כל כך טוב.